היום, ספציפית היום, זה הזמן שלך ושלך, למי ששומע אותי ומי שנתקל בסרטון הזה, להרים את האנרגיות ואת רמת האור והאמונה שלכם. היום האמונה שלכם בבלתי יאמן תביא אליכם דברים שלא תאמינו שמגיעים אליכם. כי האמונה בנשגב מעלה אותנו כלפי מעלה באופן אוטומטי, איפה שאנחנו שמים את המחשבות שלנו, אוקיי? פה אנחנו נהיה. אם אנחנו עולים איתם, שם אנחנו נהיה. איפה שהמחשבות שלכם נמצאות, שם אתם. אם תאמינו בקסמים מטורפים של היקום, ואיך שהוא תומך בכן ובכם, שם אתם תהיו. זה היום, כאן ועכשיו, כשאתם שומעים את הסרטון הזה, להעלות את רמת האמונה, להעלות את רמת התקווה, ששוברת כל תקרת זכוכית. תקשיבו טוב, אין דבר יותר עוצמתי וחזק שמסוגל לשבור כל תקרת זכוכית שאי פעם נתקלתם בה ושקיימת אצלכם, יותר מאמונה. אמונה בבלתי יאמן, בנשגב, בגבוה. תאמינו על כאן, לא רק על כאן מה שאתם רואים. תיקחו את זה לשלב גבוה יותר. תראו את עצמכם בגבוה שלכם, מצליחים, פורצים את כל הגבולות של עצמכם, של אלפי אנשים אולי בחיים שלכם שלא האמינו. אתם כן, תעלו תדר, לא לפחד. הסרטון הזה במיוחד בשבילך ובשבילך. תעשו ותצליחו.